והבחירות האלה הם על העתיד של המדינה, ויש אישה מתמודדת אני, ובכל מקרה אני רוצה שתצאו מהבית ותצביעו עבור מי שאתם מאמינות בו. ונשאלו כאן שאלות מדהימות קודם ביחס להסכם הקואליציוני. ואתם יודעים שיכולתי להרכיב ממשלה, אבל במסע ומתן הקואליציוני הייתה מפלגה שדרשה כל מיני דרישות. ואמרו לי במהלך הפריימרי שש"ס לא תוכל לבחור בי או לתמוך בי לראשות ממשלה כי הם כועסים עליי נורא. שאלתי במה פתעתי. ואז הסתבר לי שכועסים עליי בש"ס כי עמדתי על כך בהיותי שרת משפטים שבמסגרת הדיינים שאנחנו ממנים לבתי הדין הרבניים יהיו שניים שמייצגים את מה שנקרא הציונות הדתית-לאומית, אלה שהם יותר מקלים בכל מה שנוגע לזכויות נשים, לא רק דיינים מהציבור החרדי, מנעתי מינויים שהיו מינויים בעיניי לא שוויוניים, כאלה שמייצגים רק את אותה קבוצה שממנה או שלא רואה את הצורך להקל עם נשים במהלך, נלחמתי כאן יחד, אני רואה כאן נציגות של ארגוני אנשים שהיו יחד איתי במאבק הזה. ונציגי הלשכה. ונציגי לשכת עורכי הדין, ביחד היינו במאבק הזה, נכון? ועמדנו וחסמנו את זה ממש בגופנו. זה אצלי. אז תעשו עליהם. אז אם מדברים לא על הבטחות של לפני בחירות, ולא על מי אני אתייעץ במסגרת התהליכים הקואליציוניים, אני לא צריכה להתייעץ עם אף אחד, אני יודעת מה נכון ומה לא נכון. ועל מה אפשר לעמוד, ועל מה לא. ונתניהו, שעמד כאן קודם, ודיבר במונחים מעורפלים על הסכם קואליציוני עתידי, סליחה, בכנסת, כשהוא דיבר על ממשלתו, הוא דיבר כבר על הליכוד ועל השותפה הטבעית, על ש"ס. אז עם הבסיס הזה, רבותיי, זה לא משנה עם מה אתה מתייעץ, ועם מי אתה מתייעץ, אלא יש לך כבר התחייבויות כאלה שאין שום סיכוי שבעולם שהמפלגה הזאת, שהיא כבר השותפה הטבעית של הליכוד, תאפשר למישהו לעשות משהו אחר מכל הדברים שהם עמדו ודרשו ופוצצו הסכמים קואליציוניים קודם.